בעזרת השם, פרשת ניצבים. In this week's parasha, there's a pasuk that says, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. The Torah says, it's not בשמיים. It's not מעבר לים, it's not overseas. כי קרוב אליך הדבר, it's very close to you. בפיך ובלבבך לעשותו. פה, לב, אתה יכול לעשות את זה. על מה מדובר? What are we talking about? Okay? Comes the Ramban and he says, מדובר פה על מצוות תשובה. כך אומר הרמב"ן. מי שירצה, יעיין ברמב"ן, if you want, look at the Ramban, what he explains about this pasuk. But I wanted to bring you, a Gemara speaks about this pasuk. לא directly, לא מישירות, אבל מביאים את הפסוק הזה, בנושא למה. מדובר פה על יהושע בן נון, עם שיחה, יש איזה דיסקשן עם משה רבנו. הגמרא היא עם תמורה. מסכת תמורה, דף ט"ז עמוד א', משה רבנו, he knows he has to leave this world. הוא יודע, הוא יעזוב את העולם בזין באדר. הוא לוקח את התלמיד שלו, he takes his best student, יהושע בן נון, אמר לו, and he tells him, כן? נו, יהושע, אני עוזב את העולם, יש לך איזה ספק? You have a safek, you have a doubt. You have a lachai you want to ask me. You have something you want to ask me. Okay? So he tells him, Shal mi meni, tishal, ask me. What is Yeshua answering? Ma'on elo Yeshua binun to his master, to Rabban shel Israel. Rav muvhak ve Rabban shel Israel. Amar lo, lo bashamayim hi. This pasuk. He answered, O'on elo pasuk hazeh, lo bashamayim hi. Ma'on mitkaven lomar. מה רוצה? אומר לו, מה? אומר לו, לא בשמיים היא. זאת אומרת, שמה שיש לנו ללמוד, למדנו כבר, we learned already everything we need, right? If there's any doubt, לא שואלים בשמיים, שואלים על הארץ, כן? הכל פה. אומר, הכל, everything, ברור, ברור כשמש. ככה. סדר גמרא אומרת, שאין הנביא רשאי לחדש דבר מעתה. מה אתה רוצה להגיד לי? הוא אומר למשה רבן, מה אתה רוצה להגיד לי? חידוש? מעכשיו אין הנביא רשאי לחדש. מה שלמדת אותי, everything you taught me, I know. The only thing you can say is something new. But אין נביא רשאי לחדש. אתה נביא, נכון. אבל אתה לא רשאי לחדש עכשיו. זהו. לא בשמיים, התורה לא בשמיים, התורה בארץ. אז אין לי מה לשאול. I don't have nothing what to ask you. Says the Gemara, the Gemara is saying, because of that, Amar Rav Yehuda Amar Rav, בשעה שנפטר משה רבנו לגן עדן, כן? When he was נפטר, so he says, ויהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל, הוא לא עזב אותו אף פעם, לא ימיש מתוך האוהל, מיד תשש כוחו של יהושע, ונשתכחו ממנו 300 הלכות. ונולדו לו 700 ספקות. ועמדו כל ישראל לאורגו. כשהוא אמר את זה למשה רבנו, when he told this to משה רבנו, I have, אתה לא רשאי חדש שום דבר, ואני כבר יודע הכל, I know everything, you don't have to tell me, I know, כן? משה נפטר, 300 הלכות הוא שכח. לא הלכה אחת, לא שתיים, 300. 700 ספקות. עכשיו מישהו בא אליך, somebody comes to you, what's the הלכה? אני לא יודע, שכחתי. מה את זה? זה ספק, אתה יודע. מה זאת אומרת? רצו להרוג אותו. עם ישראל want to kill more יהושע. מה זאת אומרת אתה לא יודע? אתה לקחת את המקום של משה רבנו, אתה חייב לדעת. כן? They wanted actually to kill him. So the Gemara says, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך, לומר לך אי אפשר. שאני אגיד לך את השלוש פעמים, אני לא אגיד לך. שאני אתיר לך את הספקות, that I'm going to take away your doubts, I'm not going to take away your doubts. You know why? It's a punishment. זה עונש. What's the punishment? The punishment is, גרמת חלישות דעת לרבך. משה רבנו was your rav. And you caused them חלישות דעת. מה? וואו, הוא יודע הכל, ואולי לו ספקות, זה, כן? איך? משה רבנו, few weeks ago, לפני כמה שעות, קראנו פרשת ואתחנן, מה אומר משה רבנו השם?
השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדיך. כל מה שאני יודע, זה רק ההתחלה. אתה אכילות להראות את עבדיך. אני חייב להישאר בעולם הזה, יש כל כך הרבה מה ללמוד. משה רבנו יודע את כל התורה בעל פה, הוא יודע מה שהולך בשמיים, מה שהולך בארץ, מתחת לארץ, מעל השמיים. והוא אומר לשם, אתה אכילות. בא יהושע, אומר, אני יודע הכל. זה גרם למשה חלישות הדעת. איך יכול להיות שהוא יודע יותר ממני עכשיו? לא מקנאה, הוא אומר, וואו. איך הוא יכול להגיד דבר כזה? בגלל שהוא גרם לו חלישות הדעת, נענש שנשכחו 300 הלכות, he forgot 300 הלכות, he had 79 ספקות, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא יכול לענות לך את השאלות שלך, אני לא אחזיר לך את ההלכות האלה, ואני לא יתיר לך את הספקות. כן? אבל הם רוצים להרוג אותו. עם ישראל רוצה להרוג אותו. People want to kill him. מה לעשות? תראה מה הקדוש ברוך הוא אומר לו. Keep them busy. תעסיק אותם. שישכחו מה שרוצים להרוג אותך. איך keep them busy? לך לאיזה מלחמה. תעשה איזה מלחמה עם אחד מהאמורי והחיבי והיבוסי. וזה לך תתעסק שיעסקו במלחמה, יעזבו אותך, לא יהרגו אותך. וואי, איזה עונש. איזה עונש. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד לו. כן? עד, כן, שבא, עתניאל בן קנז, כן? עתניאל בן קנז, והחזיר עתניאל בן קנז מתוך פלפולו, כן? שנאמר, וילכדע עתניאל בן קנז, אחי כלף, כן? ויתן לו את הכסה ביתו לאישה. טוב. אז בא עתניאל בן קנז, כן? קנז אומר, עתניאל בן קנז, אומרים לו, סליחה, כלב בן יפונה. כלב בן יפונה, הוא אומר, מי יכול להחזיר את ההלכות האלה, ניתן לו את הבת שלי. כן? הגמרא אומרת, במסכת תענית, דף ד' עמוד א', הגמרא אומרת, שלושה שאלו שלא כהוגן. There's three people, persons in the Torah, that asked something from Hashem, וזה לא היה כהוגן. זה לא היה דבר ראוי. It's not something you're supposed to do. אליעזר עבד אברהם. כן? He comes to Haran. האישה אשר תצא, the woman is going to come out and go to תשתה, וגם לגמליך אשקה, I'm going to give you the camels, וגם לעבדיך. היא האישה. שואל תוספות. ואם הייתה יוצאת חיגרת, אחד בלי רגל, אם הייתה יוצאת עיוורת, אתה תביא אותה ליצחק? עשית כמו נדר עכשיו. אתה אמרת האישה, היא האישה. So you make like a neder, the first lady is going to come and give you לשתות ולעבדיך, you're going to give it יצחק. ואם היה קורה דבר כזה, מהשמיים יצאה רבקה, צדקת. ואם לא, שלא כהוגן. That was not something to do. השני זה היה שאול בן קיש. היה שם גוליית, מפחיד את כל עם ישראל, he scares עם ישראל, and he says, האיש אשר יקנו, אתן לו את ביתי. Whoever is going to be able to defeat Goliath, I give him my son, my daughter. I'm going to give him my daughter. כן? יצא דוד, ברוך השם. אבל תוספות שואל, אם היה יוצא גוי, אם היה יוצא עבד כנעני, עשית נדר עכשיו, היית נותן לו את הבת שלך? והשלישי, יפתח הגלעדי. אבל שמה היה בעיה. יפתח הלך למלחמה, הוא חוזר, הוא אמר, זה שיצא ראשון מדלתי ביתי, when I come back from the war, the first one to come out from my house, I'm going to give him my daughter. I'm going to make him a korban. מי יצא? His daughter. ואז היה בעיה עם פנחס, מי יתיר את הנדר, לא יתיר, בסוף היא מתה, הילדה הזאת. כן? תוספות שואל, אבל יש עוד אחד. תוספות שואל, עמי, כן? למה לא חשבנו גם את כלב בן יפונה? מה הוא אמר? מי שילכוד את קריית ספר, את העיר קריית ספר, when they made war in Israel, there was a city, עד היום, there was a city next to ירושלים, קורא קריית ספר. בא כלב בן יפונה, אומר, מי שילכוד את קריית ספר, אתן לו את עקסה ביתי לאישה. אני אתן לו את הבת שלי עקסה. הגמרא אומרת, למה נקרא שמה עקסה? למה נשמה עקסה? Why is this name? שכל מי שרואה אותה, whoever saw this girl, היה כועס על אשתו. וואי, תראה איזה יפה אישה. חבל שהתחתנתי עם אשתי, זאת תהיה יכולת יותר יפה. היה כועס על אשתו. אבל איך אתה עושה נדר כזה? איך אתה אומר, מי שילכוד את קריית ספר,
כן? אתן לו את הכסף ביתי לאישה. ולמה הגמרא לא מחשיבה את זה בשלושה ששאלו שלו כהוגן? תוספות עונה, לא. קריית ספר זה לא קריית, זה לא עיר. קריית ספר זה היה ההלכות שנשכחו בימי משה רבנו. בימי יהושע. בימי יהושע בן נון, כן? אז הוא אמר, מי ש... אז לא יכול לצאת עבד, לא יכול לצאת, לא, כי צריך להיות יותר גדול מיהושע בן נון בשביל להחזיר את ההלכות האלה. אז זה לא הדבר שלו כהוגן, כן? בסוף מי בא? עתניאל בן כנז. עתניאל בן כנז, והחזיר אותם עם הפלפול שלו. בפלפולה, התפלפל, התפלפל, עד שהחזיר כל האחות למקומה. כן? טוב, זה הגמרא בתענית. אז אומרת הגמרא בתמורה. אומרת הגמרא ככה. שכתוב, כתוב בגמרא, שהיה לו כמה שמות. עתניאל בן כנז had few names. כן? אז הגמרא אומרת, וכל השמות זה הוא. הוא בעצמו. תנה, הוא עתניאל, קוראים לו עתניאל, הוא יעבץ, קוראים לו יעבץ, ומה שמו, איך קראו לו באמת, יהודה, אחי שמעון, יהודה, אחיו של שמעון, כל השמות האלה זה, כן. למה כל השמות האלה? וואי, עתניאל, יעבץ, למה? עתניאל, שענה הוא אל, שהקדוש ברוך הוא ענה לו, כן? יעבץ, שיעץ וריבץ תורה בישראל. He was מרבה, he was giving תורה to עם ישראל, כן? ומן הלן שענה הוא אל, how do we know השם answered him? תכתיב. ויקרא יעבץ לאלוהי ישראל, למור, יעבץ, עתניאל בן כנז, is calling השם, and he's saying, אם ברך תברכני, if you're going to bless me השם, והרבית את גבולי, and you're going to expand my borderlines, והייתה ידך עמדי, עמי, לבלתי עוצבי, כן? הוא התפלל השם, והשם ענה לו. מה הוא התפלל בדיוק? What did he want? מה רצה בדיוק? כן? So the Gemara says, the Gemara has two versions, כן? The Gemara has two versions. So one of the things the Gemara says, אם ברך תברכני, the Gemara says בתורה. תברך אותי שאני ללמד תורה. Hashem, please bless me that I'll be able to learn Torah. אני רוצה ללמוד תורה, I want to learn Torah, כן? והרבית את גבולי, תרחיב את הגבול שלי. Expand my borders. מה זה? אומר בתלמידים. שיהיה לי הרבה תלמידים. אני רוצה לא רק ללמוד, אני רוצה גם ללמד. כי ללמוד לבד זה לא שום דבר. אתה לומד בשביל ללמד. למה אתה לומד? שאם תראה פעם, תלך לאיזה מקום, הוא יושב שם מושב לצים, כולם יושבים, מדברים, ראית את הפוטבול, את ההוקי, את זה, תראה, תגידו, מה, שמעתם מה לומדים בכולל, אנחנו לומדים את הסוגיה הזאת, אתה יודע מה זה בכלל בישול ישראל? בישול ישראל, מה זה? בואו אני אסביר לכם, בואו, ככה צריך לה, אתה מלמד תלמידים, תכניס בהם תורה, צריך להרבות תלמידים, ואז הוא אחד, אולי אחד מהם, יישא, וואו, לא ידעתי דבר כזה, כן, תסביר לי עוד, וזה, אתה לא יודע מה יצא מזה, אתה לא יודע מה יכול לצאת מזה, כן? אתה לפעמים אומר למישהו דבר תורה, you say something in Dvar Torah to somebody, you don't know what can come out of it. ורב זילברשטיין אומר, היה איזה רב, there was a rabbi, הלך על האוטובוס בישראל, ישב באוטובוס בישראל, פתאום רואה שוטר עולה לאוטובוס. So the cop, the שוטר, מצא מקום בדיוק ליד הרב, ישב. אז הרב מסתכל עליו ככה, יש לו איזה גמרא שם, עושה דף יומי, מסתכל עליו, עושה ככה. אז השוטר, מה אתה מסתכל עליו כל היום? מה לא... כבודו שוטר, אה? לא מה, אתה לא רואה? Shows him the badge. אתה לא רואה שוטר? משטרת ישראל? כן? לא יודע, הוא אומר לו, אתה יודע מה זה בכלל ישראל? חילוני, הוא אומר, מה אתה מדבר שטויות? מה, אתה לא יודע שאתה בישראל פה? פה זה ארץ ישראל, מה? הוא אומר, לא, זה בכלל לא זה. מה אתה מדבר? הוא אומר לו, ישראל זה הכוח שלנו. That's our force. הוא מסתכל עליו, אומר לו, אתה נורמלי, תגיד לי, מה אתה רוצה? אומר לו, מה זה ישראל? אומר לו, אתה יודע מה זה ישראל? כל הכוח של עם ישראל כתוב במילה הזאת. אומר לו, מה זה? כל האבות וכל האימהות כלולים בשם הזה. מה אתה אומר? מה, what do you mean? All the patriarchs and the matriarchs are in this name. יוד. מי מתחיל ביוד? מהאבות? יצחק. יעקב. ישראל. כן?
שין, שרה. רש, רבקה. רחל. א', אברהם. ל', לאה. הוא אומר לו, מאיפה רצית את זה? Where did you take this? הוא אומר לו, הרב בן ישחי אומר את זה באיזה מקום. רב בן ישחי. אבל מי זה רב בן ישחי? התחיל להסביר לו. They were going for 20 minutes, מתחיל מישראל, נכנס לו אבות, אמהות, בן ישחי, זה שיגע אותו, 20 minutes, הבן אדם עשה תשובה, ירד מאוטובוס עם סחחורת. אתה יכול להגיד לבן אדם מילה, ואתה יכול לעשות לו את הראש, כן? עתניאל אומר, אני רוצה ללמוד תורה, אבל זה לא רק ללמוד תורה, אני רוצה שיהיה לי הרבה תלמידים, שאוכל ללמד אותם גם כן, זה דבר גדול, למד, כן? אחר כך הוא אומר, והייתה ידך עמדי, Hashem, your hand should be with me. What does it mean? The Gemara says, שלא ישתכח תלמודי. שאני לא, אני לא יודע, אני לא ישכח, מה יצא מזה? אני רוצה שיהיה לי גם זיכרון טוב. I want to remember what I'm learning, כן? ושלא יהיה לי, כן, מחוש ראש, ושיזדמנו לי רעים כמותי, שאוכל ללמוד יום. בקיצור, הוא מבקש מהשם, תורה, ללמד, ללמוד, ללמד, שיהיה בריא, שאוכל, כן? אז כתוב, כן? ואם, הוא אומר, הוא עושה תנאי עם השם. ואם אתה לא עושה את זה, השם, אם אתה לא תעשה את זה, מה יקרה? So he's telling השם, ואם לאו, הרני הולך לנסיסי לשאול. אני הולך לגיהנם. So he's telling השם, או שאתה נותן לי את זה, או שאני הולך לגיהנם. מה אתה עושה עכשיו, תנאי עם השם? You're doing business deal with השם? זה לא ביזנס, זה היה נוח, אם אתה לא שמעת בגיהנם. ויבוא, מיד ויבוא אלוקים את אשר שאל. ויבוא אלוקים את אשר שאל. השם, right away, gave him what he asked for. חוכמה, he was able to answer the 700, the 300 האחות שנשתקחו. He was able to להתיר את 700 הספקות, the 700 doubts, the war, כן? והרחיב גמולו בתלמידים, וקיבל את הקסה, אשתו של, הבת של עתניאל בן, קלב בן יפונה, כל זה הוא קיבל, מיד, מיד, הוא עוד לא הספיק לדבר, מיד קיבל הכל, כן? אז אומר הרב חיים שמואלביץ, אומר, איך השם נתן לו את זה מיד? מה הסיקרט, מה הסוג פה? איך נתן לו את זה מיד? אז הוא אומר, בן אדם שבא לשם, ואומר, השם, החיים שלי זה תורה. אין לי רק תורה. אני רק רוצה ללמוד. I just want to learn. I want to teach. אני רוצה לחיות ככה. אני לא רוצה משהו אחר. משהו אחר זה מוות. זה גיהנם. אני לא יכול משהו אחר. השם, בבקשה. עכשיו אני מבקש ממך, השם. I'm asking you now. I don't ask you for later. I'm asking you now. אומר הרב חיים שמואלביץ, בן אדם שמבקש דבר כזה מהשם, מיד השם עונה אותו. If you really feel it, that you want to live like תורה, יש כאלה, כן, אני רוצה תורה. אחרי שיצא בבית המקדש, בבית המדרש, בחצרות אלוהינו יפריחו, הכל פורח. הוא למד תורה, הוא למד בסדר, רק יוצא שמה, הוא כבר נהיה בן אדם אחר. Different personality, אתה לא מכיר אותו בכלל. כן? למה? אם אתה באמת מבקש תורה, זה כיום חיינו ואורך ימינו. אז אומר רב שמואלביץ, בן אדם שבאמת מרגיש את זה ככה, השם עונה לו מיד. הוא נותן לו. אתה רוצה זיכרון? אני אתן לך זיכרון. אתה רוצה ללמוד? אני אתן לך. אתה רוצה לתלמידים? אני אתן לך. I'm going to give you everything you want, but you really have to want it. לא סתם להגיד בפה. לא אחד בפה ואחד בלב. כן, השם, אני רוצה ללמוד תורה. חייב למישה. כן. זה קשה בלי אישה. הכל בא. כן. אז הוא מביא, הרב שמואלביץ מביא, על איוב, הגמרא אומרת שאיוב, כן, כתוב בזוהר, ויהי היום, זה הזוהר של השבוע, ויהי היום, ויבואו מלאכי אלוקים, כל המלאכים באו אל השם, את השם, מה זה היום? זה ראש השנה. הזוהר אומר, כל פעם שאתה רואה שכתוב, היום הרת עולם, אנחנו אומרים בתפילה, היום הרת עולם, זה ראש שנה. אז כל פעם שאתה רואה בכתוב היום, זה ראש השנה. כן? אז אומר, ויבואו, ויהי היום, ויבואו מלאכי אלוקים, היום בא, ומלאכי אלוקים באו, ואז, המלאכים התחילו להגיד, זכויות, עבירות, כן. בא השטן, וגם השטן בא בתוכם. וואי, וואי, היה לו שם חבילות של שטרות, של אבונות שאנשים עשו באותו שנה. והשם אמר, לא, לא, אם הוא ייתן לי את כל זה, אני חייב להניש את האנשים. השם השיח דעתו. ראית את איוב עבדי? תגיד לי, שטן,
אתה מסתובב בארץ כל היום. You're turning in the land. You turn all the globe. You do. Did you see Eyov, my servant? כן, צדיק. ביג צדיק. הוא אמר לו, טוב, נו, אז ניסית על... הוא אמר, תן לי רשות. Give me permission. נתן לו רשות. איוב, אומרים שהיה לו 60 ילדים. 30 בנים, 30 בנות. היה לו בתים, היה לו עצון, עבדים. He had a fortune. In imagine, אתה לא יכול לתאר לעצמך את העושר של איוב. כן? אומר השטן, אז אני יכול... I can go and test them. כן. אומר, אבל אני אומר לך, השם. I'm telling you, השם. If I go test them, הוא יתחיל לקלל אותך. הוא אומר, איך תנסה? איך תנסה? הוא צדיק, הוא לא יעשה את זה. כל זה למה? לסוב לו את הכיוון. To turn around, שלא יביא את האבונות של עם ישראל. ככה יעסוק עם איוב באותו שנה. He goes and pirates come to his avadim, they kill them. They take away his flocks. כל הצון, everything they take away. ואת רוח בא עם אש, שורף את הבית, שתי בתים יש לו. ובבית, שתי הבתים היו הילדים שלו, עם הילדים שלהם וזה, הכל נפל, מתו כל הילדים שלו. כן? לקח לו הכל. בין רגע. השם מוריש שמעשיר. בין רגע לקח לו הכל לשטן. לא אמר מילה. He didn't say anything. לא אמר מילה. וחזר. אותו שנה, השם הציל את עם ישראל מגזרות השטן. שנה אחר כך, עוד פעם בא עם חבילות. He comes with packages or עבירות, עם ישראל did. אומר לו, אבל ראית את איוב? כן, לקחתי לו הכל שנה שעברה, איתו כבד. נו, אמרתי לך, הוא צדיק, הוא לא יעשה שונה. כן, השם, but you didn't give me the chance to touch him. I just took everything around him. But I didn't have a chance to touch him. השם says, כן, יש לך רשות, go, go. איך תתעסק איתו? כן? אבל את נפשו אל תיקח, אתה לא יכול להרוג אותו. כי ידוע שהשטן יכול גם להרוג אותו. אומר, no, you don't touch, you don't take him. You can do whatever you want with him, but don't take him. מיד באו על איוב, איסורים. בגמרא, בבבא בתרא, בדף ח' עמוד ב', יש מן דאמר, איוב לא היה בכלל. זה אי אפשר. כשאתה קורא ספר איוב, אתה קורא, and you read what happened to איוב, זה לא אנושי. It's not human. אז יש מן דאמר שאומר, one of the rabbis say, לא היה ולא נברא. The other rabbi say, yeah, there's even one opinion that איוב התחתן עם דינה בת יעקב. יש כל מיני דעות, מה היה איוב הזה? היה בזמן משה רבנו, כשמשה רבנו אומר לעם ישראל, למרגלים, היש בעץ, סז ראשי, צדיק שמגן על הדור, זה איוב. כן? So many, but אחד אומר, זה לא יכול להיות דבר, זה לא אנושי. It's not human what happened there. כן? So השטן הלך. He was sick, everything. בסוף שהשם בא אליו, אומר לשם, השם, אני רוצה רק דבר אחד ממך. כל האיסורים נזכנו, בקושי נושם, בקושי... I want one thing. מי יתנני כי ירחי קדם. I want to be like a baby in the stomach of his mother, in the womb of his mother. מה זה baby? איוב שאל את זה? כן, מה זה? מילים התורה. The Gemara says in Masechet Nida, when a baby is in the stomach of his mother for 9 months, מלמדים לו, יש מלאך אחד, מלמד אותו כל התורה כולה. כשיוצא, when he goes out, he hits him over here, right? That's why we have this small thing over here, and he שוכח את כל התורה כולה. But in the stomach, איוב אומר לשם, אתה יכול לבקש מהשם, תוריד את האיסורים, תחזיר לי את הממון, לא. עם כל האיסורים, כל משהו הזה, רק אני רוצה שתיתן לי הזדמנות ללמוד תורה. I want a chance to learn Torah. says רב חיים שמולביץ, he says, תראה מה זה. בן אדם סובל כל כך הרבה, מה הוא חושב עכשיו? לא חושב על שום דבר. רק שיהיה כמו התינוק הזה שלומד תורה, אני רוצה להיות גם כמו התינוק שלומד תורה. זה היה המחשבה של איוב. That's why he was tzaddik. He was able to think the life of a person is what you can learn Torah. Right? So to tell you, if we have to connect the pasuk this week, לא בשמיים היא, people say, oh, you know, Torah is so hard. זה כאילו, אני אף פעם לא מתי בישיבה, I was never in yeshiva, you know, even when I was in yeshiva, I was a little bit outside. כל כך קשה. לא בשמיים היא, תורה לא בשמיים. כן? לא מעבר לים. Oh, now to learn Torah, I have to go to America, I have to go to Israel. לא מעבר לים, יש לך ישיבות בכל מקום בעולם.
Every place in the world today is a yeshiva. Even next door to your house, you're going to find the yeshiva. מישהו רוצה ללמוד? כל בית כנסת היום יש לימודים, יש... לא מעבר לים. כי בפיך ובלבבך לעשותו. תדבר לעצמך, talk to yourself. אתה רוצה ללמוד? הלב שלך מוכן ללמוד? You really want to learn? ואתה מוכן לגרוס? You really want? שב תלמד. שב תלמד. אתה מבין או לא מבין, זה לא משנה. שב תלמד. אני אתן לך את הכוחות, אני אתן לך את הכלים. I'll give you the tools to be able to learn. So, the Torah this week, הכנה לראש שנה, כן? We have to be מוכנים לחיות חיי תורה. To be able to live a life of Torah, but לדעת שזה לא דבר קשה. כן, זה קשה אם אתה לא מכיר גמרא, זה קשה. אבל רגע שאתה מתחיל, אז אומרים משל, חכמים אומרים משל. תראה. When you take a barrel of water, חבית של מים, זה שוקל, הטונה, אתה שם את זה על הגב, אתה מתחיל לזחוק, אחרי שתי דקות, חמש דקות, you cannot anymore. It's so heavy that you cannot take it and carry it anymore, right? But if you jump in the ocean and you start swimming, you know how many liters and tons of water is on top of you? How come you're swimming like a fish? This is Torah. If you take Torah as something heavy, as a burden, if you carry the Torah, after a day, two, a week, you're going to get tired. Oh, you know, every time I have to go there, I don't understand. This is going to... But if you jump in Bet Midrash and you start, you can start swimming. I can tell you of people that I met, I'll tell you ma'aseh. There was one person in my shul, one person, for 3 years, every Motzei Kippur, his mother would come to me and would tell me, please talk to my son just to come for Kippur. A little bit Kippur. He used to come to Neila. He used to come to Shofar. Tell him, and the mother was crying, please, it's my only son. Motzei Kippur, I see him. I told him, Avi, תעשה טובה. תבוא קצת. תמיד אומר לי, אף פעם אמר לי לא. Yeah, but you won't see him till next year, Kippur. First year, second year, third year. Third year, I caught him outside. Avi, כבר 3 שנים אתה אומר לי, כן, ואני לא רואה אותך כל השנה. I don't see you the whole year, please. תעשה מאמץ. הוא אומר לי, אני מבטיח לך, אני בא. I promise you I come. I say, מתי אתה בא? אתה מבטיח? מתי אתה בא? So he tells me, when should I come? I told him, listen, every night, we have a shiur daf yomi. I want you to come. אמר לי, מה זה דף יומי? אמר, אתם אולי אין גמרא, הוא אין לפי זה גמרא. אמר, יא אדונו גמרא, לא משנה, תבוא. הוא בא, he came. He comes, בן אדם לא יודע רק לקרוא עברית. חוץ מזה, הוא רק בית ספר למד קצת עברית. חוץ מזה לא יודע שום דבר. הוא בא, יושב בשיעור, שעה הוא יושב. יש לו כבוד, הוא יושב שעה בשיעור. אחרי השיעור אמרתי לו, נו אבי, מה קורה? מה... אומר כבוד הרב, לא הבנתי שום דבר, אבל זה נשמע מעניין. It sounds interesting, other than it's nothing. But it sounds interesting. אבל זה תבוא מחר, אולי tomorrow you're going to understand better. He came to the next day. I was surprised. But he comes, יושב בשיעור, אולי הבין מילה אחת מכל השיעור. נו אבי, מה קורה? כבוד הרב, I'm not lying to you, I don't understand. It's very hard for me. I understand here and there, but I don't understand. אמרתי לו, if you continue coming, you know, at least you're sitting an hour and learning Torah. טוב, the third day he comes, but he comes, הוא בא עם חבילת קלינקס, עיניים אדומות, his eyes was red. אמרתי לו, אבי, מה קרה? הוא אומר, אני לא מרגיש טוב. אני מנוזל, אני מקורר וזה. אמרתי לו, קול, לך הביתה. לא. אני רוצה לשב בשיעור. I want to sit here. טוב, הוא יושב, יזכה. כל השיעור, מתעטש וזה. אחרי השיעור, everybody left. אמר, אבי, בוא לפה. אותו דבר, אבי, למה באת היום? I asked him, why did you come today? You know what he tells me? He told me 3 years ago, בדרשה של כיפור, he used to come to דרשה of כיפור. That's when he used to come. נעילה, דרשה של כיפור, נעילה. הוא אומר, you said in דרשה of כיפור, that מישהו שעושה דבר 3 פעמים, זה חזקה. If you do something 3 times, it becomes חזק. חזקה. So, okay, no. Well, I came to 2 days, but I knew. If I'm not going to come the third day, you're not going to see me till next Kippur. So I don't understand, but I knew I have to come today. Rabotai, tishmu, davar. From this third day, he started to come every day. He started on his own to study. He left school, azavta bet sefer,
בית ספר לא דתי כמובן, בית ספר חילוני, גויים. עזב את הבית ספר, התחיל ללמוד, גמרא, הוא רצה, לקח מילון, he took a dictionary of Talmud, he started to learn, for a year or two, לא תאמינו, הבן אדם היום גומר ש"ס בשנה. הוא הלך, he went, that year that we finished the last year of Tsuma Shas, not this Shas, Shas Kodem, that year, he finished the Shas with us, but he came in Eruvin. Imagine, Eruvin was the most hard Gemara, that he understand nothing. He told me, but I miss Brachot, I miss Shabbat, and Eruvin, I don't, okay? He caught up, he utafas et hazeh, הוא עשה סיום, he moved to Bnei Brak, הוא אמר, אני לא יכול לחיות בקנדה יותר. זה לא בשבילי. אני לא יכול ללכת במדינה הזאת. אני חייב ללכת מקום תורה. באדם חילוני לגמרי. He moved to Bnei Brak, עשה סיום השס אצל הרב חיים קניבסקי, עם הרב חיים קניבסקי. הרב חיים קניבסקי בדרך כלל לא הולך לסיום. אם כל אחד יעשה סיום ויגיד לך, אף פעם לא ילך לדבר כזה. אבל אמרו לו, תשמע, זה בן אדם מיוחד, עשה תשובה, ותוך שנה גמר, תוך שבע שנים, הוא עשה כמה שנים את השס, ועד שהוא תפס. הרב חיים קניבסקי אמר, אני בא לסיום שלו. כשהוא גמר את הסיום, השס, עם הרב חיים, שהרב חיים קניבסקי, הרב חיים אמר לו, אני רוצה שתגמור את השס הבא תוך שנה. אמר לו, כבוד הרב, שבע שנים, אני תוך שנה, אומר לו, תוך שנה אתה גומר את השס. הוא כבר במחזור השני של תוך שנה. הוא גמר את זה תוך שנה, לפני שנתיים, השנה הוא גמר את זה פעם שלישית. והוא ממשיך, והוא ממשיך. והוא לומד את זה עם מהרש"א, ועם תוספות בעיון, והוא בכולל, זה כאילו מהצד, הוא בכולל. הנה, מי שרוצה, אתה יכול להיות לא בשמיים, אין. ברגע שתגיד להשם אני רוצה, השם ייתן לך תחילה. שבת שלום וברכה. שבת שלום וברכה.